אני מעבירה אומנות לילדים, לנשים מבוגרים, ספורט למוגבלים. אני חנה אורבית שלקחתי קורס, למדתי, ועכשיו אני מעבירה את הקורס ותענו בחר גדול. אני נולדתי במרוקו, עליתי לארץ בגיל 14. וכשהייתי בדיוק, איך שנכנסתי לארץ, כבר מצאתי לי חבר ובעלי שהכרתי באיזושהי מסעדה. היה לנו מאוד קשה, כאילו, שפה שלא ידענו וזה, אבל כשהכרתי אותו הוא ידע צרפתית, וגם אני ידעתי צרפתית, אז הכרנו אחד את השני. בהתחלה היה לי קשה, כי הוא היה חייל, ואני הייתי צעירה, הוא היה יותר גדול ממני, אבל הכל הסתדר, זה היה כיף ורגיל. הכרתי חבר ובעל טוב, שהיום חבל איננו. וכשבעלי נפטר, אז היה לי חבל שהסטודיו שלו יישאר סגור עם כל החומרים והמכשירים שהיו שם. אז אמרתי, בואי אני אתחיל גם לעבוד קצת. נסעתי לתל אביב, למדתי. אחרי שנה עשיתי תערוכה של 100 ציורים, שעשיתי את זה לזכרו. וזה היה ממש תענוג וכיפי, לא האמנתי על עצמי. משהו לקחתי ממנו. וגם אני יעצתי לו. כל הדבר שהוא עשה, הוא ביקש את היעצה שלי. האם נראה לך מה שעשיתי? האם זה מצליחה להוסיף משהו? כאילו אמן כזה גדול, והוא לוקח אותי לראות עוצמה כזאת של כיכר. בואי תתני אישור, תגידי אם חסר משהו. אז הנה היינו, אחד מצא את השני. אז היה לכם סוג של נישואים, של יחסים, כן, גם כן, דרך כן. האומנות. שחב... גם דרך האומנות וגם דרך השירים שאהבנו. גם הוא, מה שהוא אהב, אני גם אהבתי. השירים שכל הזמן שמענו בבית בלוז. זה מאוד היה כיף. ביצירה, לשמוע בלוז זה דבר כיף. מאיפה באה עבודה? ממנו, כמובן. ממנו, מהעשייה שלו. ואני גם ממני לקח, ואני לקחתי ממנו, לא יודעת איך זה, אבל אחד מצא את השני בעשייה. הוא היה מתייעץ איתי, אני מתייעצת איתו, ואני רואה מה הוא עושה, ואני... אבל עד שהוא לא... עד הוא היה בחיים, אני לא נגעתי כלום, חוץ מהתפירה. אבל כשהוא נפטר, רק התחלתי ליצור. אם את צריכה להסתכל על מה שאת עושה כשאת נכנסת לסטודיו, ואיפה שזה בא, יש נושא לעבודה שלך? יש פוקוס לעבודה שלך? יש, כן, בכל דבר אני מכניסה את ה... משהו, אלמנט שהוא אוהב, שהוא נגע, שהוא חיבר אותנו, תמיד שזה משהו, זה נגיעה שאני אומרת, את זה הוא אהב. אז אני מכניסה זה שהוא אלמנט קטן או נגיעה קטנה משלו. וספרי לנו על הדמויות שאנחנו הולכים לצלם אחר כך. מאיפה הן באות? מתוך מחשבה, לפעמים אני משתעממת, אז השעמום לפעמים נותן לי קצת לחשוב רק על אומנות, ותוך כדי אז היצירה יוצאת. יש רגשות שונים שעולים מיצירות שונות? תמיד יש רגשות. תמיד יש רגשות מיצירה ליצירה, תמיד יש רגשות, ברור. כל מקום שאני לפעמים נמצאת, למשל את זה, כשחזרתי ממרוקו, החלטתי לעשות משהו שיזכיר לי את מרוקו. לצאת מהמסגרת, לא להיות תמיד בתוך המסגרת, לצאת. כל פעם שמשהו נותן לי, זה התפירה שלי, שאני תמיד אוהבת לעשות את האפליקציות האלה כאן. ואישה שככה שחרור. את חיה בעצם במוזיאון שאת ובעלך יצרתם, מבחוץ ובפנים. נכון, ומאוד קשה אותי לקחת את הנושא הזה לעצמי, ואני משפצת כל הזמן, משמרת את האומנות שלי. אז ככה אני כל הזמן חיה רק עם לעשות אומנות ולשפר אומנות. זה כל העשייה שלי.